בעזרת השם, נראה כמה נקודות מפרשת השבוע שתהיה בשבת הקרובה, פרשת בלק. וכמו שהזכרנו, ספר דברים, למעשה עיקרו, רובו, מתאר את המאורעות שעברו על עם ישראל ואת כל תקופת המדבר. כל ה-40 שנה שהיה עם ישראל במדבר. אחד המאורעות האחרונים שקראו לעם ישראל, זה כל מה שמובא בפרשה הזאת, וגם זה נמשך לפרשה הבאה שקשורה. מצד הסיפור וההשתלשלות של המאורעות זה קשור למה שכתוב בפרשה שלנו. נזכיר משהו שאמרנו את זה בקצרה כל ספר במדבר למעשה מחולק לשתי תקופות. חצי הספר הראשון עד הפרשה של שבוע שעבר חוקת מדבר על הזמן על השנה הראשונה והשנה השנייה של עם ישראל במדבר בפרשת חוקת יש למעשה קפיצה של שלושים ושמונה שנים אנחנו, התורה מיד עוברת לספר לנו מה שקרה בשנה ה-40 שעם ישראל יצא ממצרים. זאת אומרת זה למעשה השנה האחרונה במדבר וכל השנה הזאת זה הכל הכנה, הכנה לקראת הכניסה לארץ ישראל. בשבוע שעבר דיברנו על זה, זה הפרשה הקודמת, זה העניין של פטירת מרים, פטירת מרים והעניין שהיה עם הסלע שזה אחד הדברים העמוקים ביותר בתורה, זה כל הסיפור שקרה עם הסלע שמשה היכה בסלע במקום לדבר על הסלע, זה דיברנו בשבוע שעבר ובגלל שמשה היכה בסלע למעשה הקדוש ברוך הוא אמר לו אתה לא תביא את העם לארץ עכשיו זה מתעכב הכניסה לארץ בגלל זה היא מתעכבת ואז מה קרה? עם ישראל חוזר אחורנית עושה סיבוב של כמה חודשים מיד נראה בדיוק את הסיבוב שעם ישראל עושה סיבוב של כמה חודשים ומגיע למעשה לארץ ישראל ממקום חדש הכוונה מגבול חדש שנקרא ערבות מואב ומשם באמת עם ישראל נכנס לארץ ישראל אבל למעשה עם ישראל היה בערבות מואב מספר חודשים אין לנו את המספר המדויק זה בערך ארבעה או חמישה חודשים היה שמה בין היתר בתקופה הזאת שזה למעשה החודשים האחרונים שלפני הסתלקות משה והכניסה לארץ ישראל למעשה קוראים שם כמה מאורעות בערבות מואב הדבר הראשון זה הסיפור שנראה היום בעזרת השם נתבונן בו זה מה היה עם בלק ובלעם לאחר מכן היה המעשה של בנות מואב ובנות מדיין שעם ישראל נכשל בהם שזה למעשה היה פעם ראשונה שעם ישראל נכשל בגויות זה היה פעם ראשונה זה היה בערבות מואב לאחר מכן הייתה מלחמת מדיין הסתלקות, הסתלקות משה רבנו לפני שמשה רבנו הסתלק במשך שלושים ושבעה ימים משה רבנו אומר את כל ספר דברים זה מראש חודש שבט בשנה ארבעים עד או אחרי שבט בא אדר ועד זין באדר שזה היה יום ההסתלקות של משה רבנו מראש חודש שבט זה שלושים ושבעה ימים עד, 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 עד זין באדר משה רבנו חזר על כל התורה כולה ועכשיו הוא אומר את זה מעצמו נעמוד על הנקודה הזאת בהמשך שזה עד עכשיו משה לא אומר שום דבר מעצמו מה, מה משה אומר וידבר השם אל משה לאמור דבר אל בני ישראל הוא שומע הוא שומע תורה, מהקדוש ברוך הוא הולך ואומר את זה לעם ישראל, מעצמו הוא לא אומר שום דבר, ספר דברים זה התורה שמשה מרבנו מעביר את זה לעם ישראל, כל זה זה קרה בשנה הארבעים בערבות מואב, אבל למעשה בתחילת שנת הארבעים שזה חודש ליסן, זה החודש שבו הסתלקה מרים, עם ישראל הגיע לגבול ארץ ישראל ממקום אחר לגמרי, נלמד קצת גיאוגרפיה, נסערר קצת את ה... קצת איפה אנחנו נמצאים, איפה אנחנו נמצאים בעולם. זה אנחנו עוברים במקומות האלה, שנדע כמה היסטוריה יש במקומות האלה. עם ישראל הגיע לארץ ישראל מכיוון הגבול הדרומי. הגבול הדרומי, דהיינו, דהיינו איפה זה הגבול הדרומי של ארץ ישראל, לא של מדינת ישראל. שימו לב, היום מדינת ישראל בדרום יש לה הרבה הרבה שטחים שזה לא ארץ ישראל. מי שנוסע היום לאילת צריך לדעת, הוא נוסע לחוץ לארץ. אילת זה אילת וחלק גדול מהערבה, לא כל הערבה אבל חלק גדול מהערבה, זה חוץ לארץ. עם ישראל הגיע לגבול הדרומי הוא הגיע מאילת. אילת נקראת בתורה עציון גבר. עציון גבר זה אילת זה אילת. למעשה זה המקום היחידי שעם ישראל היה פעמיים בו. בכל המסעות עם ישראל היה פעמיים באילת. ולפני שנים שמעתי מהרב ברלנד שליטה שהוא אמר יש הרבה קדושה באילת. למה? מכיוון שישראל חנו פעמיים באילת ובכל חניה משה רבנו היה מעביר שיעורי תורה אז השיעורי תורה הראשונים שהיו באילת זה היה של משה רבנו לפני שלושת אלפים שלוש מאות שנה אז הוא קידש את אילת בשיעורי תורה שלו הוא קידש את אילת למעשה כך מאילת עציון גבר עם ישראל עלו צפונה צפונה אנחנו מכירים את זה זה, זה הערבה כביש הערבה זה שטח מישורי די גדול ומצד מזרח אנחנו, כשעולים אם אנחנו הולכים מאילת צפונה אז אנחנו מצד ימין שלנו זה צד מזרח רואים ערים אדומים מי ששם לב בדרך הזאת אז הערים הם בצבע אדום מה זה הערים האלה זה ערי אדום זה היה ממלכת אדום על גב ההר הזה זו הייתה ממלכת אדום אז עם ישראל עלה בערבה בכביש הערבה היום זה כביש הערבה אבל בערבה עלה עד איפה עד היכן עלו למעשה עד קרוב מאוד לסוף כביש הערבה, והתורה אומרת לנו בפרשה הקודמת זה נקרא מדבר צין, מי שמכיר קצת את כביש הערבה כשיורדים אם באים מהמרכז יש צומת הערבה שבה נכנסים לכביש הערבה, בערך אחרי עשרה קילומטר יש נחל, נחל צין, נחל צין הוא מחובר למעשה הוא נמצא במדבר צין כלומר כל האזור הזה נקרא מדבר צין, מרים, מרים אחותו של משה מרים הנביאה היא נפטרה במדבר צין זה כתוב בתורה בתאמת מרים במדבר צין שם מתה, מתה מרים לפני שנים היינו נוסעים לשם לעשות התבודדות בנחל צין אמרנו אולי במקרה נגיע לקבר של מרים אנחנו לא יודעים איפה זה זה נעלם הקבר של, של מרים זה נעלם אבל צריך לדעת שזה באזור הזה זה באזור של נחל צין שלנו היום ו... זה בעצם נמשך ממכתש רימון ויורד מזרחה עד לאזור עד כמעט ים המלח כל זה שם היה עם ישראל עם משה רבנו זאת אומרת שמדבר צין שזה בערך 10-15 קילומטר מצומת הערבה דרומה זה כבר לא ארץ ישראל זה כבר חוץ לארץ שם זה הגבול שם הגבול אם משה רבנו לא היה טועה בטעות של להכות בסלע עם ישראל היה נכנס, עם ישראל היה נכנס משם ישירות לארץ ישראל והיה כבר היסטוריה אחרת לגמרי. אבל בגלל ההכה בסלע, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, עכשיו זה כבר עניין אחר, עכשיו כבר יש מסע אחר, דרך אחרת. מה, מה היה? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תיקחו את כל העם, קח את כל העם, תרדו בחזרה לאילת. כביש הערבה זה 180 קילומטר, אז בערך 150 קילומטר הם היו צריכים לחזור אחורנית עד לאילת. באילת, מה עשו באילת? פנו מזרחה, היום זה לירדן, עקבה. לכיוון ירדן עקבה פנו מזרחה עד שהגיעו מאחורי ערי אדום בצד השני בצד של מדינת ירדן ואז עלו צפונה לאורך ערי אדום עלו צפונה עד שהגיעו בעצם עד לאיזה אזור? אזור של ים המלח אזור של צפון ים המלח ואז הם הגיעו למקום שנקרא ערבות מואב כמה פעמים הזכרנו מה זה ערבות מואב למעשה אנחנו מכירים את האזור הזה מן הסתם הרוב לא היו שם אבל לראות את זה ודאי שראינו אם אנחנו יורדים בכביש של מעלה האדומים לכיוון יריחו אז לפני שהם מגיעים ליריחו אז יש ירידה בירידה אם אנחנו בירידה בכיוון יריחו ואנחנו מסתכלים קדימה קדימה זאת אומרת זה מזרחה כי הכביש של מירושלים ליריחו זה ממערב למזרח אז אנחנו נראה שטח מישורי מאוד מאוד גדול שטח מישורי גדול שצד אחד שלו זה הרי יהודה וירושלים, זה מאיפה שאנחנו באים בעצם ירושלים, ומול, מול, אחרי השטח הזה יש שם ערים, רכס של ערים זה בירדן, זה במדינת ירדן. כל השטח המישורי הזה הוא מחולק לשניים, על ידי נהר הירדן שיורד מהכנרת עד לים המלח, סוף נהר הירדן הוא נשפך לים המלח. למעשה נהר הירדן מחלק את כל השטח המישורי הזה לשני חלקים, צד אחד מזרחית הצד המזרחי זה היום במדינת ירדן והצד המערבי שזה אצלנו היום. השמות בתורה של שני השטחים האלה החלק שלנו זה נקרא ערבות יריחו. שם למעשה יהושע בן נון עם עם ישראל חצו את הירדן והתחילו בכיבוש ארץ ישראל. לכן היעד הראשון היה יריחו כי מיד נפגשו ביריחו. הצד השני זאת אומרת מזרחית לנהר ירדן, השטח המישורי הזה זה נקרא ערבות מואב למעשה משה רבנו עם עם ישראל הגיע לערבות מואב והפירוש הדבר, שמה היה המרחק של משה רבנו מארץ ישראל שהוא כל כך רצה להיכנס לארץ בערך אנחנו לא יודעים בדיוק איפה האוהל של משה היה והיה מעל גדול אבל בערך היה 100 מטר מהירדן ומשה רבנו ידוע שידע לשחות טוב הוא היה צריך ללכת 100 מטר להגיע לירדן לעשות קפיצה הוא שוחה חמש דקות זה בערך 70-80 מטר הוא מגיע לארץ ישראל וזה כל המרחק של משה רבנו מארץ ישראל على, על גדות הירדן, איפשהו על גדות הירדן, משה רבנו עמד והתפלל 515 תפילות, והתחנן אל השם בעת ההיא, תכניס אותי לארץ, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, תכניס אותי לארץ. אחרי 515 תפילות, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, רב לך אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה, זהו. למה? כי אם הוא היה ממשיך להתפלל, משה רבנו היה חסיד ברסלב, אז הוא לא התייאש, 515 תפילות לא התקבלו, הוא היה ממשיך, הוא היה מגיע ל-2500 תפילות. משה רבנו. רבנו, משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא אני לא מתייאש, אני מתפלל, הקדוש ברוך הוא אמר טוב אין לי מה לעשות איתך אז אני, אני אומר לך אני מצווה לך, אל תפסיק תפסיק להתפלל, רב לך אל תוסף ודבר אליי עוד בדבר הזה, למעשה גם משה רבנו הקבר של משה רבנו הציוד של משה רבנו זה גם שם, יש שם אם אנחנו יורדים בכביש של מעלה האדומים לכיוון יריחו ואנחנו מסתכלים ישר, ישר קדימה אחרי הערבות האלה השטח המישורי יש רכס של הרים הרכס של ההרים הזה, זה אחד מהכיפות האלה, אחד, אחד מהרכסים האלה, זה ארנבו. ארנבו זה האר שמשה רבנו קבור. רק מה, אנחנו לא יודעים בדיוק באיזה אר. אז זה הנקודה, הקדוש ברוך הוא הסתיר את זה מאיתנו. אבל שם זה, שמה אחד המקומות, שם זה הציון של משה רבנו. היו, יש מקובלים, אני יודע שעשו את זה כמה פעמים בעבר, שעלו בהליקופטר, ועשו, הקיפו את כל האזור הזה, ועשו כוונות, תפילות מיוחדות, כוונות וייחודים לעניין של ציון של משה רבנו. אז כל זה, זה רק קצת היסטוריה לדעת, כל הסיפורים למעשה מכאן, מפרשת בלק, הכל קורה שם. כל מה שקורה לעם ישראל זה קורה באזור הזה. מואב, איפה זה היה מואב? כי וירא בלק בן ציפור מלך מואב, אז כל הסיפור עכשיו זה עם מואב. איפה זה היה מואב? מואב למעשה, כל הערים מזרחית לים המלח, אם יש... זוכר את ים המלח, מזרחית, מהצד השני של ירדן, יש שם הרי חסרים, זה מואב, שם זה, זה היה מדינת מואב, שם בלק למעשה היה המלך של האזור הזה. ואז כשעם ישראל הגיע לערבות מואב, התורה מספרת לנו מה קרה למואב, מה קרה לבלק. וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי. בלק ראה שישראל מנצחים שלא כדרך הטבע, ואז מה קרה לו? ויגר מואב מאוד, ויגר, ויגר מואב מפני עם, ויקץ מואב מפני בני ישראל. התורה מתארת לנו שתי תיאורים מה קרה למואב, לבלג ולמואב, מה קרה שעם ישראל הגיע לאזור הזה. קודם לכן היו שתי מלחמות, שעם ישראל ניצח אותם שלא כדרך הטבע. זה היה את סיחון מלך האמורי ואוג מלך הבשן. במעשה חז"ל אומרים לא היו אנשים, לא היו עמים ומלכים חזקים כמו סיחון ואוג. הניצחון של עם ישראל עליהם זה לא היה ניצחון כדרך הטבע. מואב ובלק ראו את זה. ואז הם נבהלו מאוד. הם נבהלו מאוד מהכוח של עם ישראל. אז למעשה התורה אומרת, כתוב בפסוק: ויגר מואב מפני העם, ויקץ מואב מפני בני ישראל. למה הלשון הכפולה? מה זה ויגר? מה זה ויקץ? באמת רש"י מיד מי, עומד על הנקודה הזאת. ויגר נבהל, פחד. זה לשון של, ויגר זה לשון של פחד, זה ר, רש"י אומר כמו, הוא מביא דוגמה, מורה, פחד כמו גורו לכם, פחדו לכם, הוא מביא דוגמה נוספת לדבר הזה, אז אם כתוב ויגר מואב, שהם פחדו מאוד מעם ישראל, מה זה התוספת ויקץ מואב מפני בני ישראל, למה צריך להגיד ויקץ, מה זה הלשון הזאת ויקץ, אז רש"י אומר מה זה ויקץ, קצו בחייהם, כמו שכתוב קצתי בחיי ויקץ מואב קצו בחייהם, כבר רצו למות, מרוב פחד הם רצו למות. אבל אנחנו יודעים שהתורה, התורה שבעים פנים, יש לה והרבה מאוד פירושים וכולם אמת, מכיוון שהקדוש ברוך הוא, הוא זה שכתב את התורה, לכן זה, זה תורה אלוקית, זה אור אלוקי, לכן יש הרבה פירושים. כתוב, ראיתי בספרים הקדושים שכתוב עוד פירוש למילה ויקץ, ויקץ זה אותיות, אם אנחנו קצת משנים את הסדר של האותיות, תודה. ויקץ קוץ יוד, הקוץ של היוד. אומר הבני סחר שבלק, הפחד הגדול של בלק היה שהוא ראה את השורש ואת הכוח של עם ישראל. שמה השורש והכוח של עם ישראל? זה בקוץ של האות יוד. מה, מה, מה הכוונה? מה הכוונת הדברים? בלק, צריך לדעת, הם היו חכמים מאוד גדולים, כמו שנראה קצת בהמשך. העמים אז זה לא היו כמו העמים היום. היום, אם נשאל איזה מלך גוי, קצת שאלות באמונה, בהשקפה, ברוחניות, אז הוא מה הוא יודע להגיד לנו? הוא יודע להגיד לנו קצת תאוות, קצת שיגעונות של העולם הזה. הם לא מבינים, אבל זה לא היה כך בעבר. בעבר הם ידעו הרבה מאוד. אומר רבני שכר, הקוץ של יוד, הוא ראה שהשורש של עם ישראל זה בקוץ של יוד. מה זה הקוץ של יוד? יוד זה היוד של שם הוויה, יוד כווקי. האות יוד עצמה מרמזת על החוכמה. חוכמה, גם בלק היה חכם גדול מאוד. בלק ובלעם הם היו חכמים מאוד גדולים. מהחוכמה של עם ישראל הם לא פחדו, ממה הם פחדו? הם ראו שעם ישראל יש לו שורש יותר גבוה מהיוד. יש, על האות יוד, בספר תורה יש עוקץ. העוקץ של האות יוד מרמז על ספירה, על עולם יותר גבוה מעולם החוכמה, זה נקרא עולם הכתר. מה זה עולם הכתר? ודאי שיש בזה הרבה מאוד שדות, אבל הכתר זה שבדרך כלל אדם פועל, אדם הפעולה של האדם בעולם הזה, זה לפי החוכמה וההבנה שלו. האדם עושה מעשים לפי מה שהוא מבין, ככה אנחנו מתנהגים. החיה מתנהגת על פי איסטינקטים, האדם מתנהג על פי ההבנה שלו. אבל, אומר, כתוב בספרים הקדושים שהשור של עם ישראל זה אפילו יותר גבוה מהחוכמה. זה בעולם הכתר, מה זה עולם הכתר? עולם הכתר זה עולם הדבקות בקדוש ברוך הוא. זה כל מה שאנחנו מרגישים בלב, שאנחנו רוצים בעצם, נכון שאנחנו רוצים להבין ולהחכים, כל אדם רוצה להבין ולהחכים דברים ולכן אנחנו לומדים תורה כדי להחכים. אבל באמת יש לנו שורש יותר גבוה מזה. השורש היותר גבוה של עם ישראל זה שבעצם בתוך הלב שלנו בוער נקודה של להרגיש קשר ודבקות את האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב. להרגיש את האור של השם בלב זה נקרא השראת השכינה באדם, זה נקרא הבחינה של הדבקות. מה, מה שראה בלק בחוכמתו שעם ישראל השורש שלהם הם אחוזים בעולם הכתר בדבקות בקדוש ברוך הוא. בלק אומר נגד החוכמה של עם ישראל יכול להיות שאני עוד יכול להתמודד נגד הדבקות של עם ישראל בקדוש ברוך הוא בזה אני לא יכול להתמודד למה? כי בלק ידע באמת פה דבר מאוד עמוק הוא ידע שברגע שעם ישראל דבוק בקדוש ברוך הוא אין שום אומה ולשון ושום מזיק לא יכול לעשות לאדם שום דבר צריך לדעת האדם ברגע שאדם דבוק בקדוש ברוך הוא באותו רגע לא משנה איפה הוא נמצא באותו רגע שורה עליו שמירה עליונה זה נקרא השארת השכינה על ו ושום דבר לא יכול להתקרב אל האדם, לכן יש סגולה בספר נפש החיים, רב חיים אבולוז'ין, היה תלמיד של הגאון מווילנה, הוא כותב שאם האדם נמצא במקום של סכנה, אז הוא יגיד פסוקים מסוימים, שיביתי השם לנגדי תמיד, או פסוקים נוספים מתוך התהילים, ויכוון לצייר שם השם לנגד עיניו. ברגע שאדם הולך עם הנקודה הזאת, אפילו אם כרגע הסביבה היא סכנה, אבל לא יראו את האדם הזה. יש כזה מין אור כזה שומר עליו, לא רואים את זה בעיניים. יורד אור על האדם, זה נקרא אור החשמל, או המלבוש, וזה מלביש את האדם, אף אחד לא רואה אותו. לכן היו צדיקים שהיו עושים כל מיני פעולות של סכנה, ואף אחד לא היה מבין, אתם לא מפחדים? אתם, כמו שמסופר על הרשש הקדוש, שהיה הולך לכותל והיו שם מזיקים בדרך, ערבים, מזיקים גם כן הערבים, הם מזיקים הערבים. אז הם היו הולכים, הוא היה הולך לכותל, ולא, ולא היה מפחד מהם, אז שאלו אותו, אתה לא מפחד? אז הוא אומר, לא, אני לא רואה שום דבר. למה? הרשש היה גדול המקובלים. בשלוש מאות שנה האחרונים, היה כאלה כוונות, כאלה ייחודים, כל רגע הוא רואה את שם השם לנגד עיניו, אז הם לא רואים אותו, אבל היה איזה מעשה שזה ערבי אחד, הקפיד עליו, על היהודי היה הזה, כל בוקר הוא הולך לכותל, לא מפחד מאיתנו, לא רואה אותנו, כמו שבלשון שלנו, ערבי הזה אמר, הוא לא רואה אותנו ממטר, אז יום אחד הוא החליט שהוא חייב איזה, חייב לפגוע ברשש, אז ברגע שהוא חיכה לרשש, הרשש לפני שהוא בא, אז פשוט הקדוש ברוך הוא עשה את מעשה קורח. התחיל לשקוע באדמה, הערבי זה נתפס באדמה, תפסו אותו חצי גוף באדמה, השאירו אותו שם. הקדוש ברוך הוא אמר לא, על זה אני לא אהרוג אותך. אז והרשש עבר, הוא לא שם לב בכלל. אחר כך באו המשפחה, חיפשו אותו, ראו אותו קבור באדמה. אז רצו לרשש, ביקשו ממנו שהוא יתפלל עליו. אז הרשש אמר אם הוא מבטיח שהוא לא יעשה שום דבר ליהודי יותר, לעולם אז הוא יצא משם, מה, באמת כך היה. אז זה, זה נקרא מדרגת הדבקות. ברגע שעם ישראל דבוק בקדוש ברוך הוא אז אומר רבי נתן מליקותי הלכות אין שום צר ומזיק יכול להתקרב אל האדם הזה זה, זה, זה משהו רוחני עליון ששומר שומר, שומר על האדם אז זה כל זה בלק מלך מואב ראה את השורש של עם ישראל בקוץ של יוד כי הקוץ של יוד מרמזת על הספירה הזאת על העולם הזה שנקרא מדרגת הכתר ועל זה היה הפחד הגדול זה היה הפחד הגדול של בלק מזה הם כל כך נבהלו כי הם אמרו מה נעשה מה נעשה בדרך הטבע, ודאי שאנחנו לא יכולים לעשות להם שום דבר. כמה שאנחנו נהיה חזקים לא נוכל לעשות לעם ישראל שום דבר. העצה שלו, העצה של שטות, אז הוא אמר, אז יש איזה מכשף אחד גדול, היה ידוע בעולם המכשף הזה, וזה קראו לו בלעם, אז הוא אמר, אז בוא נקרא לו שהוא יקלל את עם ישראל, אולי נבטל את הכוח הרוחני שלו. אז זה ודאי שאי אפשר לעשות כזה דבר, אבל הם מאמינים, הגויים, שברגע שהם רואים את הכוח של עם ישראל, הם מנסים ללכת איתנו גם כן ברוחניות. היום אין הרבה, אין הרבה כאלה גויים כי הם פחות, הם לא כל כך חכמים הגויים, הם לא יודעים את זה, אבל עם כל זה ידוע שיש עדיין כמה קבוצות של גויים בעולם שכן מנסים להלחם איתנו במלחמה רוחנית, אבל הם לא יכולים. ברגע, ש, ברגע שיהודי הולך לעשות התבודדות אז הם יכולים עכשיו להביא את כל המכשפים של העולם ואת כל הכוחות התאומה של העולם, יהודי אחד בהתבודדות מבטל אותם לגמרי. זה גם כתוב, זה בלה, זה, מאיפה אנחנו יודעים את זה? אומר רבי נתן, בלעם, בלעם בא לקלל, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לו ברכות בפה, אז הכל יצא ברכות, אז מה הברכה הראשונה שהוא אומר, מה הברכה הראשונה שבלעם אומר לעם ישראל? הוא אומר, מראש צורים ערנו ומגבעות אשורנו. רש"י מסביר, מה זה מראש צורים ערנו ומגבעות אשורנו? קודם כל השורש שלהם זה באבות הקדושים, בצדיקים, הם מחוברים עם הצדיקים שלהם, זה נגד הצדיקים, אין מה לעשות, זה דבר ראשון. דבר שני מיד אומר, מיד, מיד אומר בלק כי מראש צורים הראנו מגבעות אשורנו מה הברכה השנייה? הנעם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב מה זה הנעם לבדד ישכון? אומר רבי נתן בליקוטי ההלכות, ילכות ברכות השחר הלכה אל אומר רבי נתן יהודי הולך להתבודדות הוא מבטל את כל הגויים את כל הכישופים את כל הטומאה שבעולם כל המלחמה שלנו איתם זה תורה ותפילה והתבודדות זה צריך לדעת אנחנו עוסקים בתורה ובתפילה, אנחנו מבטלים אותם. אז שמעתי השבוע מהרב ברלנד שליטה אתמול, הוא דיבר על הנקודה הזאת, אז הרב אמר שמה שיש מלחמה, פה בעולם הזה יש מלחמה בין אומות. המלחמה לא נקבעת אם יש לעם פצצות אטום, F-15, F-16, זה, זה המידמה של העולם הזה, צריך לעשות בירור על המידמה הזה. אנחנו חושבים שזה קובע באמת את המלחמה. כלומר כל מלחמה יש מלחמה של השרים למעלה, ברגע שהשר למעלה של אומה מסוימת מנצח את השר השני, מנצח שם המלחמה זה לא מכות, הם לא הולכים מכות, זה מלאכים, שלכל אומה יש מלאך ממונה עליה, שם הם, מת, הם מתווכחים בבית דין לאיזה אומה יש יותר זכויות, לאותה אומה שיש יותר זכויות, אז זה נקרא שהשר שלה מנצח, ותהיה מלחמה למטה אז האומה הזאת תנצח, גם אם השר של אומה מסוימת, כל מה שיש לה לאומה שלו זה אבנים וחץ בקשת ולאומה השנייה יש פצצות אטום אם השר הזה מנצח אז עם אבנים הם ינצחו פצצות אטום זה לא, זה לא הולך על פי הטבע לכן אז, עם ישראל כל הצבא ברוך השם צבא חזק קדוש כן אבל כשהייתה כשה גזירה שכמה שבאבניקים ערבים יזרקו עלינו אבינים חיילים בורחים חיילים בורחים מהאבנים של שבאבניקים פרחחים ערבים בחברון ובכמה מקומות בגדה למה? כי זה לא נקבע פה, זה נקבע למעלה. אם נקבע דבר למעלה, אז מיד זה יורד ומשתלשל למטה. אז הרב אמר, אז יש מלחמה למטה, צריך להכין צבא למטה. לא אומרים שלא צריך, צריך להכין צבא למטה. אבל העיקר זה, תנצח אותו למעלה. תנצח אותו למעלה, ממילא כבר גם יצא, יצא ישתלשל למטה שתנצח אותו. איך מנצחים למעלה? אז הרב אמר, אדם יושב ולומד גמרא, אדם הולך לעשות התבודדות, הוא מנצח את השר שלהם למעלה. לכן... לכן זה, שואלים למה, למה, למה תלמידי ישיבות לא הולכים לצבא, מה זאת אומרת, הם, הם הולכים לצבא, הם, הם, ה, הם הסיירת של הצבא, אתה לא יודעת, זה סיירת מודיעין, הם נלחמים עם השר למעלה, אדם יושב, לומד דף גמרא, אחר כך הולך לעשות שעה התבודדות, הוא מנצח את השר למעלה, הוא, לא צריך, הוא סיירת מודיעין, רק לא צריך לגלות את זה, שלא ידעו את הדברים האלה, אז זה, ישר בלעם רואה את זה. אומר לבלק אתה קראת לי לקלל את עם ישראל מה אני רואה מראש צורים הראנו מגבעות אשורנו אני רואה אותו אוחז קשור עם, עם האבות אברהם יצחק ויעקב זה צורים גבעות זה שרה רבקה רחל ולאה וכל הצדיקים שהיו בכל הדורות מה אני אעשה בלעם אומר, אומר לבלק מה אני אעשה אני רק בא לקלל אותם אני שומע אותם אומרים הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים אמיתיים איך אני יכול להילחם איתם זה כבר כבר ס, הורידו מחסום אחר כך אין עם לבדד ישכון, הולכים לעשות התבודדות, להגיע לקשר, לתפילה, לדבקות בקדוש ברוך הוא, אין קללות חלות. לכן כל מה שיוצא מבלעם זה רק ברכות יוצא ממנו. הוא בא לקלל, בלעם רצה לקלל, הוא שנא את עם ישראל, רק הוא לא יכול לקלל, למה? כי היה התבודדות, היה תורה, היה תפילה בעם ישראל. אז זה, זה הייתה הטעות של, הייתה הטעות של בלק, אבל, אבל זה, בלק ריידה את זה. פה בעולם הזה אני לא יכול לנצח אותם, אני חייב למצוא פתרון איך לנצח אותם בשורש שלהם, בשורש הרוחני, וזה נרמז במילה ויקץ, שהוא ראה את הקוץ של האות י' איפה הם אחוזים, הוא הבין שהוא צריך לעשות מלחמה איתם בבחינה הזאת, הוא טעה, אבל רק טעה, כי אין, אין להם שכל, שברגע שגוי יכול להיות חכם, כי כתוב חוכמה בגויים תאמין, גויים יכולים להיות חכמים, אבל מתי הם מאבדים את כל החוכמה שלהם? ברגע שהם עושים משהו נגד עם ישראל, זה, זה היסוד, <coughs> כמו שנראה את זה בהמשך. כל היסוד זה של העבודה של הגויים, המציאות של הגויים בעולם הזה, זה לזכות להתבטל לעם ישראל. אז הבלק נבעל מהשורש, מהכוח הרוחני של עם ישראל, לכן הוא, הוא, שלח, הוא שלח שליחים אל בלעם. אל מי זה היה בלעם? בלעם זה היה אדם ידוע באותו הדור. הוא היה, חז"ל אומרים, הזוהר הקדוש אומר, שהוא היה למעשה גדול היודעים והבקיאים בחוכמת הכישוף והטומאה. ברוך השם, אנחנו כמעט לא יודעים את זה, לא מכירים את זה, זה כמעט לא מוכר בדור שלנו. אבל באמת, כתוב בזוהר הקדוש, שהיה בזה חוכמה והשגות מאוד מאוד גדולות בדבר, בדבר הזה, בחוכמת הכישוף. הזוהר מתאר איזה דברים היה עושה בלעם כדי להתחבר עם כוחות הטומאה וכוחות הכישוף. לא רק זה, היו שתי מלאכים. זה שתי המלאכים שהם היו מהנפילים, שהם קטרגו על האדם והקדוש ברוך הוא אמר להם אתם מקטרגים על האדם אז תרדו לעולם הזה בואו לכו לעולם הזה ואחר כך תספרו לי מה קורה פה. הם באו לעולם הזה והם עוד לא עלו בחזרה. למה? ויראו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות מראה הנה הם נשארו בעולם הזה אמרו לו קדוש ברוך הוא אנחנו נבוא עוד איזה ששת אלפים שנה נחזור אליך. ואתה הם רוצים להישאר פה נפלו לתאווה והתאווה הידועה לא יכולים לעלות בחזרה שתי המלאכים האלה יש להם, הם נמצאים, אנחנו לא, לא צריכים לדבר על זה, לא צריכים להרחיב בזה, זה, מי, זה כוחות הטומאה, אבל בלעם ידע איך להתקשר איתם. הם נמצאים בהררי החושך, יש מקום, הם נמצאים שם, ואפשר לשמוע מהם תורות מאוד גבוהות, אבל הכל בבחינת הטומאה. הכל בבחינת הטומאה. מי יכל מצד הקדושה לקבל מהם תורה, ללמוד את כל, את כל תורת הטומאה מהם? אומר הזוהר הקדוש שלמה המלך. שלמה המלך היה בקדושה כל כך גדולה, והיה עת רצון אז בכלל בעולם, ומצד הקדושה שהייתה בעולם, אומר אז הקדוש שכל יום, כל יום היה שלמה הולך לשמוע את כל סודות וכל מהלכי הטומאה משני המלאכים האלה. בשביל מה שלמה המלך עשה את זה כדי לשבור את כוח הטומאה בעולם. הוא רצה להתחקות להבין את כל מהלכי הטומאה בעולם כדי לשבור את זה ולבטל את זה מן העולם. זה שלמה המלך, אבל בילעם הלך להתחבר איתם, להתקשר איתם. מה שמובא, הסיפור המוזר שהרש"י מביא את זה, שה, וה, בשם הגמרא, בכמה מקומות הגמרא מציינת את זה, השם, שבלעם היה בעל לאתון שלו, לכאורה זה דבר פלאי, מה איזה יצרה יש לבן אדם על אתון, חסר לך זה, חסר באיפה שאתה נמצא, חסר היה שם אנשים, אם יש לך תאווה, חסר, אז הזוהר מסביר הוא לא בא מצד תאווה, הוא בא מצד התחברות והתקשרות עם כוחות הטומאה, הוא היה עושה מעשים שהזוהר מפליג בהם מעשים מוזרים ביותר, היה עושה הכל זה בשביל להתחבר עם כוחות הטומאה. אז מכיוון שהוא היה ידוע, בלעם היה ידוע, בכל העולם היו, הכירו את בלעם והוא היה עוד, אנחנו למעשה כבר נתקלנו איתו קודם, הוא היה מהשלושה יועצים של פרעה, פרע, היו לו שלושה יועצים אישיים, בשעה שעם ישראל התרבה אז ה, הוא שאל, השלושה יועצים של פרעה היו יתרו, איוב ובלעם, הוא שאל אותם מה לעשות מה לעשות כנגד עם ישראל? בלעם אמר לו תשמיד אותם כל, הילוד, כל התינוק, הילוד היאורה תשלכו, תהרוג אותם. איוב שמע את זה, הוא שתק. יתרו שמע את זה, ברח. כל אחד קיבל לפי התגובה שלו. איוב ששתק על השתיקה שלו שהוא לא עשה מחאה כנגד העצה של בלעם אז הוא קיבל את הייסורים שלו. יתרו שברח, כי הוא עשה מחאה, הוא ברח, הוא זכה להתגייר. ואילו בלעם נה, נהרג על הדבר הזה אז בינתיים הוא עדיין חי, ואז בלק שולח אל בלעם ואומר לו, הנה עם יוצא ממצרים ואתה לך נא ארה לי את העם הזה. בוא תבוא לפה ארה לי זה לשון מהרה, לשון קללה. בוא תקלל, בוא תקלל את העם הזה, ש... שלא ישמיד אותנו, לא יבער אותנו. באמת בלק בכלל הוא טעה, טעות שהוא לא ידע, שלעם ישראל בכלל אין רשות להילחם עם מואב. הקדוש ברוך הוא אמר ל... ל... משה רבנו אל תתגר בם למלחמה היו שלושה עמים שלושה עמים שלעם ישראל אין רשות להילחם איתם אם נספיק נכנס קצת לנקודה הזאת למה והשלושה עמים האלה זה המון מואב ואדום מואב זה מהשלושה עמים שלעם של, ישראל לא היה רשות בכלל להילחם איתם משה רבנו לא היה לו שום כוונה בכלל להתגרות בבלק אבל בלק לא ידע את זה בלק נבעל הוא לא ידע את זה לכן הוא שלח לבילעם ואז מתחיל כל הסיפור של בלעם. למעשה יש פה כמה נקודות להתבונן בעניין של בלעם, כמה נקודות עמוקות. אם אנחנו קוראים את התורה, עכשיו הגיע יום שישי פרשת בלג, צריך לקרוא שתיים מקרא ואחד תרגום. צריך לקרוא את התורה בלי רש"י, בלי מפרשים, קודם כל לקרוא את הפרשה. אדם קורא את הפרשה, אחרי פעם אחת שאדם קורא את הפרשה, אם ישאלו אותנו, מי זה בלעם? מה, מה אתה יכול? זה נקרא... איך קוראים לזה ניתוח המקרא, קרא את הטקסט, תנתח אותו, אז שואלים שאלות, אז הרגע יש שאלה, בלעם, מי זה בלעם? אז טוב, מסתכל, נסתכל בפרשה, בלעם, מה שבלעם מדבר, אין בכל התורה על שום צדיק כאלה דיבורים של צדיק, בלעם למעשה מדבר את הדיבורים של הצדיק הכי גדול בכל החמישה חומשי תורה, שימו לב, כל השיחה של, של בלעם, מה בלעם אומר, והדבר ראשון, בפעם הראשונה שבאים השליחים של בלק אל בלעם, אמרו, אמרו לו את כל הדבר, בוא תקלל את עם ישראל, מה אומר להם דבר ראשון? ויאמר אליהם, לינו פה הלילה, ואשיבעותי אתכם דבר. מחר בבוקר אני אגיד לכם תשובה. למה אתה צריך את הבוקר? אתה צריך להתבונן, לעשות התבודדות הלילה. למה אתה צריך לחכות עד מחר בבוקר להגיד תשובה לשרים, לשליחים של בלק? כאשר ידבר השם אליי, <coughs> ואשיבעותי אתכם דבר כאשר ידבר, ידבר השם אליי. מה זאת אומרת? מה זה כאשר ידבר השם אליי? אומר להם בלעם, בלעם אומר להם תראו אני לא עושה שום דבר בלי הקדוש ברוך הוא, הלילה אני אעשה התבודדות, אני אעשה יש לי רוח הקודש, אני אעלה לאן שאני אעלה, מה שהשם יגיד לי זה מה שאני אעשה, ייתן לי רשות ללכת איתכם, אני אלך איתכם, יגיד לי לא לא, מה קורה בלילה, ויבוא אלוקים אל בלעם בלילה, הוא צודק, בלעם צודק, הוא לא, הוא לא מדומיין, האלוקים בא אליו, ואומר לו מי האנשים האלה, עם מה הוא שואל אותו שאלה, אז הוא מספר לו את כל הסיפור ויאמר אלוקים אל בלעם לא תלך עמם ולא תאור את העם אין לך רשות ללכת איתם אין לך רשות לקלל את עם ישראל ויקם בלג בבוקר ויאמר אל שרי אל בלק לכו אל ארצכם כי מעין השם לטיטי להלוך עמכם שימו לב יש מישהו כזה איזה מי זה איפה שמענו הצדיקים כאלה מבוטלים זה כמו משה רבנו אומר להם בבוקר הקדוש ברוך הוא בא אליי בלילה אמר לי אתה לא הולך איתם מצטער אני לא, יכול, אני לא יכול ללכת איתכם הם חוזרים בחזרה, חוזרים בחזרה, ואז ויוסף עוד בלק לשלוח שליחים יותר מכובדים, הוא אומר להם, בואו אולי זה לא היו מספיק מכובדים, אלה, הוא לא יודע שהקדוש ברוך הוא, הוא לא, הוא לא מאמין שבלעם כל כך מבוטל לקדוש ברוך הוא, אז יוסף שליחים יותר, יותר, הוא אומר לו, רבים ונכבדים מאלה, הוא אומר לו, אני אתן לך יותר כסף, ויבואו אל בלעם, ואומרים לו, אל נא תימנע מלבוא איתנו, נכבד אותך מאוד, בלק שולח לו מכתב, זה פקס כזה, כי כבדך עבדך מאוד, וכל אשר תאמר עליי אעשה. אעשה. אז עכשיו מציעים לו הצעות כבר מפתות מאוד, כסף, זהב, כבוד, מה שאתה רוצה, הכל תקבל. מה בלעם עונה עכשיו לשליחים השניים? ויען בלעם ויאמר אל עבדי בלק, אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, לאוכל לעבור את פי השם אלוקיי לעשות קטנה וגדולה. זה, אתם שמעתם פעם צדיק הזה מבוטל הקדוש ברוך הוא? שימו לב מה הוא אומר, לא אוכל לעבור פי השם אלוקיי. הוא אומר, לא רק שזה השם, זה אלוקים, זה האלוקים שלי. אני מבוטל אליו, לא יכול לעשות שום דבר. ו... אבל, אתם יודעים מה? הגעתם עד לפה, בואו, שתאכלו ת... ארוחת ערב, תשנו פה בלילה, נראה, אולי הלילה הוא שינה את דעתו הקדוש ברוך הוא, אני לא יודע. אני, לפני כמה ימים הוא אמר לי לא. שבו נא בזה, גם אתם הלילה. ועכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב. אומר, הקדוש ברוך הוא רואה... שבלעם מאוד רוצה ללכת איתם, כסף, זהב, כבוד, זה מעורר את הרצונות של האדם. הוא אומר לו, אם לקרוא לך אנשים, הקדוש ברוך הוא אומר לבלעם, קום לך איתם, ואך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תעשה. אתה לא, אתה לא תדבר מה שאתה רוצה. מה שאני אשים בפיך, אותו תדבר. עכשיו, מה בלעם אומר? בילם, ברגע שהוא מגיע, ברגע שהוא מגיע לב, לבלק, מה הוא אומר לו? דבר ראשון, מה הוא אומר לבלק? הוא אומר לבלק, ויאמר בלעם, זו הפגישה הראשונה בל בין בלעם ובלק, ויאמר בלעם אל בלק הנה באתי אליך אתה, היוכל אוכל לדבר מאומה, הדבר אשר ישים אלוקים בפי אותו אדבר. וכל אורך הדרך אנחנו רואים שאין דיבור אחד נגד אמונה, נגד קדושה של בלעם. כל הדיבורים שלו זה הדיבורים של הביטול הכי גדול שיש בעולם, שבלעם מתבטא לקדוש ברוך הוא. אומר להם לא אוכל לעבור פי השם אלוקיי מה שהקדוש ברוך הוא יגיד לי. לעומת זה, כשאנחנו מסתכלים קצת במפרשים, חז"ל, מדרשים, זוהר ועוד דברים, אנחנו רואים שמדובר פה באחד האנשים הכי רשעים, הכי טמאים בכל הדורות. איך זה יכול להיות שמצד אחד דנים אותו, מתארים, מלמדים אותנו מי זה היה בלעם, אחד הרשעים הכי גדולים בכל הדורות, ובד בבד בלעם מדבר כאלה דיבורים של ביטול הקדוש ברוך הוא. מה, מה, איך זה, איך זה מסתדר זה בזה? מילא אם הוא אומר לא מאמין, אני כופר בכל, אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, בסדר, אז זה היה מסתדר טוב, אבל אנחנו רואים שהדיבורים של בלעם זה בדיוק הפוך. כתוב בספרים שכל שורש הטומאה בעולם זה בלעם, ומה זה שורש הטומאה של, של זה? שיש כזאת בחינה שבכל החיצוניות, יש כזאת מציאות שכל החיצוניות נראית אמונה, קדושה, ביטול הקדוש ברוך הוא, וכל הפנימיות כולה זה הכפירה והטומאה הכי גדולה בעולם. יש כזה מציאות בלעם מגלה לנו על מציאות כזאת שהחיצוניות החיצוניות כולל הדיבורים של בלעם שזה גם עדיין מבחינה של חיצוניות סותרים ועומדים במקום הפוך בדיוק לגמרי לפנימיות שלו בפנימיות הוא מתקשר עם כל כוחות הטומאה הוא שונא ישראל מספר אחד כל העניין של בלעם זה רק לקלל ולהשמיד את עם ישראל מן העולם השנאה שלו מעבירה אותו על דעתו השנאה שלו לעם ישראל אפילו שהוא לא מצליח, אבל בסוף הוא אומר לבלק, טוב אני אתן לך עצה, איך תעורר עליהם דינים וחרון אף, ובאמת בזה הוא הצליח, בדבר הזה. הוא מלא שנאה וטומאה, אבל כל הדיבורים שלו בחיצוניות זה הכל את הביטול הכי גדול לקדוש ברוך הוא. יש פה נקודה מאוד עמוקה, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שיש פה נקודה מאוד עמוקה. אנחנו לומדים מכל העניין של בלעם חיצוניות ופנימיות, וכמה יכול להיות פער גדול בין החיצוניות של האדם לבין הפנימיות של האדם. צריך לדעת, התורה שלנו היא נצחית. התורה זה לא רק סיפורי היסטוריה, מה שהיה. התורה מתקיימת בכל דור ודור, בכל אדם ואדם. שיש בלעם כזה, צריך לדעת, לכל אחד מאיתנו יש בלעם. בכל אחד מאיתנו יש את הבחינה, את הבחינה של בלעם. נכון שברוך השם אנחנו לא בלעם הגשמי, ברוך השם אנחנו לא, לא הולכים עם חמורים ולא מתקשרים עם כאלה כוחות טומאה. אבל העניין הזה של בלעם שיש פער גדול בין החיצוניות ובין הפנימיות קיים בכל אדם, בכל אדם קיים הדבר הזה, שאדם בחיצוניות זה מה שאדם יודע, מה שאדם חושב, מה שאדם מדבר, בפנימיות זה מה נמצא בתוך עמקי הלב שלנו, לפעמים אדם הולך בדרך נכונה, בדרך טובה ברוך השם, אבל הוא חושב אחרי שלושה ארבעה חודשים שהוא כבר לומד בכולל או בישיבה וכבר גמר עשרה דפים בגמרא ובפרט התקרב קצת לצדיק, אז הוא מתפלל קצת יותר בכוונה. אחרי שלושה ארבעה חודשים כאלה, אדם יכול לחשוב שהוא הצדיק הכי גדול בעולם, הוא מתוקן לגמרי. אבל פה זה, יש קליפת בלעם. מה זה קליפת בלעם? מסך בין החיצוניות של האדם לבין הפנימיות של האדם. ומה הכוונה? מה שייך אצלנו הבחינה הזאת? כי ברוך השם, כמו שאמרנו, אנחנו לא בלעם. אנחנו לא הולכים על הטון ולא הולכים להתקשר עם כוחות טומאה. אבל המסך הזה השקר הזה או הפער הזה בין החיצונית לפנימיות זה כן קיים גם אצלנו שאדם יכול להיות מציאות וזה קיים שאדם לא מכיר את עצמו הוא לא יודע עדיין מה יש בליבו כמה מידות לא טובות יש בלב שלו כמה מחשבות לא טובות יש בלב שלו ואם אין, האדם לא זוכה לברר את קליפת בלעם הפרטית שלנו יכול להיות מציאות של פער מאוד גדול בין החיצוניות לבין בין החיצוניות ובין הפנימיות זאת אומרת אדם יכול לחשוב על עצמו שהוא צדיק יסוד עולם ולמעשה הוא כבר תיקן את הוא כבר לפני שנים הוא תיקן את כל מה שהוא צריך לתקן בעולם הזה ולא נשאר בעולם רק בשביל הדור זה זכות של הדור שהוא נשאר בעולם רבנו אומר בחיי מאורן אני אין לי אין מה לעשות בעולם הזה אני נשאר בשבילכם אז יש כזה בחינה שכל אדם אומר גם אני נשארתי בעולם עכשיו רק בשביל עם ישראל נשארתי לזכות את עם ישראל אני מתוקן כבר, שנים כבר אני מתוקן, זה כבר... ואדם לא יודע שבאמת בבחינה הפנימית הוא עוד לא התחיל אפילו לעשות פסיעה בנקודה של הבחינה הפנימית. מה הכוונה? קצת יותר להוריד את הדברים הלכה למעשה. אדם יכול להיות שהוא מלא בתוך הלב שלו כעסים, הקפדות, יש לו כזה שנאת ישראל בתוכו, כזה הקפדות ותאוות וגאווה וכבוד בלב, ואדם לא יודע את זה. יש הסתרה, זה המסך שנקרא בלעם. מסתיר לאדם שהוא לא, הוא לא יודע בכלל מי הוא והוא לא, לא, לא מכיר את עצמו האדם וזה בירור מאוד מאוד גדול איך מבררים את הקליפה הזאת של קליפת בלעם שבתוכנו איך נדע את האמת את האמת על עצמנו למעשה יש כמה דרכים לברר את זה לברר את קליפת בלעם שבתוכנו יש תורה בליקוטים מוהר"ן תורה ס"ז חלק שני על אומר שבשעה שאדם מתקרב אל הצדיק נפקחים עיניו של האדם כוונה כמובן עיני השכל עיני הדעת אדם מקבל פתאום שכל חדש הבנות טוב אז כשקוראים את זה רבנו אומר שמה הצדיק אוחז את כל העולם ומנהיג את כל העולם ואז רבנו אומר כמה זה זכות להתקרב אל הצדיק ולהתקלל בו ואז נפקחים העיניים לפני שממשיכים הלאה בתורה אפשר ללמוד שנפקחים עיניים אדם מתחיל לקבל השגות אלוקות לראות מן הסוף העולם עד קצהו הוא כלול בצדיק הצדיק רואה עולמות אז גם הוא יראה עולמות אומר רבנו נפקחים עיניו ויכול לראות מה הוא יכול לראות? אומר רבנו יכול לראות איפה הוא נמצא בכל המידות הדבר הראשון הנקודה הראשונה שאדם מתקרב אל הצדיק זה הצדיק פוקח לנו את העיניים לראות איפה אנחנו אוחזים בעולם פתאום הוא מראה לנו שאנחנו עדיין לא, לא התחלנו לתקן את הכעס ואת הגאווה ואת הכבוד ואת האוות ובלבולים ואנחנו בעצם עוד לא בכלל במקום של נתינה לזולת אדם, מתי אדם מוכן לתת לזולת? אחרי שהוא אכל טוב והוא... הכל, הוא מרגיש טוב, קיבל את כל מה שהוא צריך, אז הוא מוכן לתת איזה שקל לצדקה, אז הוא מוכן לתת איזה נתינה לזולת. האדם מגיע הביתה, אם מעשים שבכל יום אנחנו קצת רעבים, טיפה, לא, אם זה רעב גדול בכלל אין מה לדבר. האישה צריכה להיכנס למצב כוננות גבוה, אם אנחנו מגיעים הביתה רעבים. אבל לפעמים האדם מגיע קצת רעב, הוא לא רואה לא את אשתו, לא את הילדים, ישר הוא בא הביתה. שימו לב, מה הפעולה הראשונה, שאדם הוא טיפה רעב, שהוא בא הביתה, מה הפעולה הראשונה שהוא יעשה? מה הדבר הראשון שהוא יעשה? זה אפשר לבדוק את זה, מניסיון אפשר לבדוק את זה. דבר ראשון אדם אומר, אם במקרה הטוב הוא אומר שלום, ישר הולך למקרר, פותח את המקרר, קודם כל לראות מה יש במקרר. קודם כל, ככה, להתחיל להתחבר ולהתקשר עם כל הסעודה שהולכת להיות עוד כמה דקות. ואם היא לא את זה, והוא עבוד. זה מחטא חווה עוד לא היה כאלה בעיות, עוד לא הייתה אישה כזאת. איך את בכלל איחרת להכין את האוכל ואם היא הכינה וחסר פלפל או מלח זה, זה לא חטא חווה אבל זה כמעט מתקרב לחטא חווה זה, זה בעיות הרציניות ביותר הפירוש של הדבר שאנחנו <coughs> עדיין כל כך בתוך עצמנו כל כך בתוך עצמנו בתוך ה, מה שאנחנו רוצים זה האנוכיות הזאת אנחנו אומר רבי אומר נתן זה קליפת בלעם זה המסך שאדם לא רואה את עצמו, אדם לא מכיר את עצמו, אדם חושב אני צדיק יסוד עולם והוא לא יודע כמה הוא מלא כעס וגאווה וכבוד וכן הלאה. אחת הנקודות הראשונות ביותר זה אחד הדברים שזה הזכות הכי גדולה, זו זכות עצומה מאוד שזה רבנו אומר שאדם מתקרב לצדיק אין זכות יותר גדולה מזה שנפתחים העיניים של האדם והוא רואה איפה הוא נמצא בעולם. זה מכיוון שכל התיקון שלנו זה לדעת איפה אנחנו נמצאים בעולם ולהגיד לקדוש ברוך הוא תעזור לי אתה תעזור לי להתגבר על הכעס, תעזור לי להתגבר על הכבוד, על הגאווה, על האנוכיות שלי. באמת אנחנו לא יכולים, עושים השתדלות, אבל אנחנו לא יכולים לצאת מזה. מה שאנחנו יכולים לעשות זה לבקש מהשם, שהוא יציל אותנו. אבל אם אדם לא יודע את האמת, אז מה הוא מבקש? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, היה לי, יש לי ידיד טוב, לפני עשרים שנה, הוא אמר לי, תראה, אתה יודע, אתה מכיר איזה מקובל גדול שיכול ללמד אותי קבלה? אני ראיתי אותו, זה... ואני, אנחנו חברים מאוד טובים, אני מאוד אוהב אותו, אבל לפני שנתיים הגעת ממיאמי ביץ' מסיבות סמים הכי גדולות במיאמי ביץ', אחרי שנתיים אתה כבר רוצה זה, אתה שואל איזה מקובל אלוקי שילמד אותך קבלה, אתה, אתה צריך לעבור קצת דרך. אמרתי לו כן, אני מכיר איזה מקובל אלוקי, אני אכיר לך אותו. אבל אתה יודע, לפני זה, אמרתי לו לפני זה, אולי כדאי שתבוא איתנו לאיזה נסיעה לאומן. טוב הוא חשב בדרך המקובל לאלוקי, הוא ייסע דרך אומן, ובואו דרך אומן. אחר כך הוא הגיע לרבינו, רבינו התחיל להראות לו מה זה מקובל אלוקי. התחיל לחתוך אותו שתי וערב בכל המעברים, בכל הזה, אז הוא אמר טוב טוב, אחרי איזה שנה הוא אמר לי טוב זהו אין מקובל אלוקי, קודם שאני אזכה להיות יהודי פשוט. אז זה זה קליפת בלעם, שיש פער בין הפנימיות לבין החיצוניות, אדם לא יודע, אדם לא יודע את זה. הנקודה הראשונה לברר את זה הנקודה הראשונה לברר את זה, זה קודם כל, זה מה שרבנו אומר, הוא אומר את זה בכמה מקומות, זה בירור המדמה שרבנו מדבר, שמתקרבים לצדיק נפקחים העיניים ויכול לראות, כל הנקודה זה שקודם כל האדם יראה איפה הוא הוכס בעולם, תראה יש לך כעס, יש לך גאווה, יש לך כבוד, אבל יש פה נקודה שצריכים מאוד לשים לב לדבר הזה, כשמתקרבים לצדיק, הצדיק מתחיל להראות את זה לאדם, ואז יכול להיות מצב שאדם פתאום יראה איפה הוא נמצא ואז יכול ליפול לחלישות הדעת, ופה בד בבד, כשאדם רואה את זה, אדם צריך לדעת שאין שום מקום לחלישות הדעת בזה, למה? מה הסיבה שלא, שאין עניין ליפול לחלישות הדעת? מכיוון שצריך לדעת יסוד וכלל גדול, לפני שנים הזכרנו את זה פה בשיעור, בשם, אמר לי את זה לפני בערך עשרים וחמש שנה, אדמו"ר מפוריסוב, אחד הצדיקים של ירושלים, אמר לי האדמו"ר מפוריסוב, אומר, אפילו אם אדם יגלה שהוא בעל התאווה הכי גדול בדור הוא בא למידות הכי מקולקלות בדור, הוא, הוא המשוגע הכי גדול בדור. הוא אמר, באמת זה לא בעיה בכלל של הבן אדם. ואין לקדוש ברוך הוא שום טענה ושום תביעה עליו שהוא נמצא במקום הזה. למה? למה אין לקדוש ברוך הוא שום טענה? אמר לי האדמו"ר, אמר לי, מכיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לו את המידות האלה. אם אדם יש לו שיגעון של כעס, של גאווה, של איזושהי תאווה, צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא נתן לך את זה. לכן אנחנו לא אשמים במה שיש בתוכנו. אז על מה הקדוש ברוך הוא מקפיד? אני רציתי לשאול את האדמו"ר אבל הוא כבר דיבר. אז הוא אמר לי על מה הקדוש ברוך הוא מקפיד? הוא לא מקפיד על זה שיש לך את כל המידות האלה. הוא מקפיד עליך על זה שאתה מתעלם מהם. שאתה, זה קליפת בלעם. שאומרת לאדם אני עכשיו, כל מה שנשארתי, ב, ב, זה, ב, אני עכשיו גר בחולון רק בשביל לזכות את חולון. אני לא יודע כמה דינים, רק אני הולך ברחוב כמה דינים אני מבטל מעל חולון. חייב להיות מישהו שיבטל את הגזירות ואת הדינים מעל חולון. אז זה, זה הדמיון שעל זה יש הקפדה. אז הוא אמר לי, אני רואה אמר לי, הקדוש ברוך הוא מקפיד על האדם שאדם לא חוקר ומתבונן בנקודת האמת. אבל אם אתה רואה את האמת, אז הוא אמר אין שום דין ושום הקפדה לאדם. האדם. אדם יכול ללכת לשדה, יש עת רצון, מגלים לו בשדה, מגלים לו איפה הוא נמצא בעולם. אז רגע, אם לא יודעים, אדם יכול להגיע לחלישות הדעת, השם ירחם, לא. גילית את זה עכשיו אתה צריך לעשות סעודת הודיה אמרתי לי לפני כמה זמן אמרתי כמה חברים אמרתי להם שהולכים להתבודדות כדאי לקחת שני רוגלח שיעור של ברכה אחרונה אמרו לי בשביל מה אנחנו לא רבים בשדה אמרתי לו לא, לא לא בשביל זה לא בגלל שאתם רבים אולי יגלו לכם את האמת איפה אתם נמצאים בסוף ההתבודדות תעשה סעודת הודיה שהקדוש ברוך הוא גילה לך זה לא דבר פשוט צריך לעשות סעודת הודיה שאדם רואה את האמת ברגע שאנחנו רואים את האמת מיד האדם להעלות את זה לדיבור עם השם, השם, אני לא רוצה להיות במקום הזה. תעזור לי, תרחם עליי, אני יהודי, אני נשמה יהודית, אני חלק כלא כממעל, אני רוצה להיות בכתר שלך, אני לא רוצה להיות בהביב שופחין שלך, אני רוצה להיות בכתר. אבל הקדוש ברוך הוא שולח אותנו לביבי שופחין, זה לשון בעל על אשם והחלמה. שבו... שאומר, הקדוש ברוך הוא שולח את נשמות ישראל רק מה? שלחו אותך אתה לא, השם, לא אתה לא הלכת לשם מרצונך, הקדוש ברוך הוא שלח אותך לשם, רק מה? אל תתאהב במקום הזה ותחשוב שאתה במקום הזה צדיק יסוד העולם. לא, תגיד לקדוש ברוך הוא, תגלה את האמת. אני כעסן, אם יהודי עושה לי משהו, מה זאת אומרת משהו? אני לא מתכוון אם הוא מזיק לי. הוא, הכוונה, הוא מסתכל עליי לא במבט שאני רגיל שהוא מסתכל עליי. אז אני באותו רגע, 13 שיטות חיסול יורד לי במחשבה. הבן אדם הזה, הוא מסתכל עליי לא, שלא כראוי. מיד כבר הקפדות וכעסים וטענות נגד האדם הזה. אדם מפריע, היה מעשה, לפני שנים. מישהו דיבר בבית כנסת, אז אחד המתפללים שם היה איתנו בשיעור אצל האדמו"ר מפורסות, אז הוא אמר, הוא אמר לאדמו"ר מפורסות, הוא דיבר בבית כנסת, הוא הפריע לי להתפלל, באותו רגע אני ממש אמרתי, הוא חייב, חייבים להמית אותו, מיטה בידי שמיים, אז האדמו"ר אמר לו, תשמע, עוד לא שמענו בתורה שכתוב שאדם שמתפלל בבית כנסת חייב מיטה בידי שמיים, זה לא בסדר אבל זה לא מיטה, עוד לא הורגים בן אדם על כזה דבר, אז זה כמה הקפדות, כמה טענות וכבוד יש לנו בתוכנו. אז ההתקרבות לצדיק, לצדיק זה, זה פותח לנו את העיניים לראות איפה אנחנו באמת אוחזים בעולם. והאדם צריך לזכור, אני לא, נחל, לא להיחלש מזה, אדרבה, לשמוח מזה. ברור השם, אני יודע את האמת, הוציאו אותי מדמיונות, הוציאו אותי ממדמה. אז מיד לוקחים את זה, לוקחים את הדבר הזה, ומיד מדברים עם הקדוש ברוך הוא. זה צריך לדעת, זה, זה הכלל. כל מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, קחו עמכם דברים ושובו עד השם אלוקיך. מה זה קחו עמכם דברים, אומרים חז"ל, קחו עמכם דיבורים, דברו איתי ועל ידי זה תשובו עד השם אלוקיך. אדם, ברגע שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מיד הוא מתקרב אל הקדוש ברוך הוא. זה, וזה נקרא, זה הבחינה הראשונה של בירור של קליפת בלעם. הבירור הראשון זה להסיר את המסכים, מה נמצאים בתוכנו, מה נמצא בתוכנו, הנקודה הראשונה זה, זה הבירור הזה. הדבר השני, אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן בתורה ו' אז הרבנו אומר עיקר התשובה ובהמשך מסביר שעיקר תיקון הנפש של האדם זה ישמע בזיונו ידום וישתוק. זה צריך לדעת שזה יסוד מאוד מאוד גדול לדבר הזה שברגע שמבזים את האדם והאדם שותק על הביזיון באותו רגע למעשה הרע שבתוך הלב שלנו נשרף זה שורף לנו את הרע. כישלון זה לא רק כישלון, ביזיון זה לא רק ביזיון שמישהו מבזה אותנו לפעמים זה הקדוש ברוך הוא מבזה אותנו, מה הכוונה? אדם רוצה לעשות איזשהו עניין, עסק, הוא מקים עסק, מוסר את הנפש, זה יכול להיות בעניין גשמי, זה יכול להיות אדם רוצה לפתוח ישיבה או איזה מוסד או משהו לעשות והוא מוסר את הנפש ושום דבר לא הולך לו בדבר הזה, הרי כתוב הביאור הליקוטים, זה אחד המפרשים של קוטי מוהרן אומר גם על זה נאמר ישמע ביזיונו ידום וישתוק, זה ביזיונות שהקדוש ברוך הוא שולח לך, הקדוש ברוך הוא שולח לך ביזיונות, אתה לא מצליח יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. ברגע שאנחנו מקבלים, וזו העבודה של כל החיים שלנו, זו העבודה של כל החיים, זה, זה לא אף פעם לא, לא, לא נפסק הדבר הזה, כי זה אין סוף מדרגות יש בזה, זה כל החיים שלנו זה ללמוד ולהתאמץ ולהשתדל לקבל באהבה ובשמחה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, וביזיונות של בני אדם שולחים לנו. מדוע? כי ברגע שאנחנו זוכים לקיים את זה, רבנו אומר, זה מזכך את האדם זה מזכך את האדם מהשורש שלו לגמרי. האדם מקבל באותו רגע שאדם שותק על הביזיונות, מקבל באהבה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה ממרק אותו לגמרי. עצם, עצם השתיקה, עצם השתיקה על הדבר הזה. לפני כמה שנים שמעתי מהרב ברלנד שליטה, שהוא אמר למה, למה הדבר דומה? אומר, היה יהודי, עשה זכוכית במרפסת, עשה ויטרינה זכוכית חדשה. אבל הוא הלך לחפש זכוכית קריסטל, הכי יקרה שיש, זה כל, כל מטר מרובע זה עולה איזה אלפיים שקל. והם עשה משהו מאוד מאוד יפה, שם שם את זה. כמה ימים אחרי שהוא עשה את זה, עבר שם איזה יהודי ליד הבית שלו וראה את הוויטרינה הזאת. הוא הקפיד עליו מאוד, היהודי הזה ברחוב, הוא הקפיד עליו, מה הוא עושה כזה זכוכית? כזה? מי עושה זכוכית כזאת יקרה? מה זה בזבוז, זה מותרות, זה... לאן אנחנו נגיע עם זה, עם ישראל? לאן נגיע עם זה אם יעשו כאלה זכוכית יקרה? ליהודי הזה שהקפיד, היה ב, ביד, היה לו שקית עם אבנים טובות ויהלומים. הוא, מרוב העצבים שהוא קיבל על הבן אדם הזה עם הזכוכית, הוא קשר טוב טוב את הזכוכית, את, ה, את החבילה עם האבנים טובות ועם היהלומים, ומרוב הצבים הוא לקח את זה בכל הכוח, זרק את זה על הזכוכית, שבר את הזכוכית וברח כל עוד רוחו בו. עכשיו זה בעל הזכוכית, מה הוא רואה? שברו לו את הזכוכית. יוצא לרחוב, מתחיל לרדוף אחריו, רוצה להרביץ לו. הרב אמר, תחכה עוד דקה, שתיים. רק דקה, שתיים, תראה מה זרקו לך. מה זרקו לך לתוך הבית? פתאום מה אתה תראה? מלא יהלומים, אבנים טובות מפוזרים לך בבית. אז זה, זה העניין של הביזיונות. העניין של הביזיונות זה מיד מעלה את הבן אדם. מיד האדם מקבל, מקבל אבנים טובות, מקבל מרגליות, יהלומים הוא מקבל. על כל ביזיון וביזיון שאדם מקבל. על לפני כמה זמן מישהו שאל אותי כמה שאלות על הרב. אז אמרתי לו, תראה, אני מכיר את הרב כבר שלושים שנה. אני אגיד לך, אני לא יכול להגיד לך הרבה דברים על הרב אני לא מבין בו הרבה, אבל דבר אחד, אני רואה שיש לו איזה תאווה שהוא לא מצליח לצאת ממנה בשום פנים ואופן. הוא נבהל, אמר לי איזה תאווה? אמרתי לו התאווה לקבל, לקבל ביזיונות. יש לו תאווה לקבל, לקבל ביזיונות. עכשיו, מישהו, יהיה לו איזה תקופה, איזה זמן מסוים שהכל יהיה בסדר, זה, הוא, לא, הוא, לא יכול, זה, הוא, הוא לא יכול לסבול את זה. הוא ילך לעשות בלאגן, הוא חייב ללכת לעשות איזה בלאגן, לא משנה מה. יעשה איזה בלאגן, צריך לדעת, הוא יכול לעשות דברים הכי משוגעים בעולם, רק בשביל לעורר של... עליו אה, ביזיונות. לפני 35 שנה, הוא הגיע לכולל בברסלב, לכולל של ברסלב בבני ברק, ואז הוא בא מהעולם הליטאי, תלמיד חכם חשוב, הוא היה למד עם מגדולי תורה, הוא למד, עם, עם הסטייפלר ועוד, הוא גם הוא למדן גדול, אז הוא הגיע לברסלב, אז ברסלב היו, כמה אנשים היו ברסלב, כמה משוגעים היו ברסלב, זה לא, זה לא כמו היום. היום זה הרבה משוגעים, אז היה קצת משוגעים. <laughs> אז הוא הגיע לכולל והתחיל למסור שיעורים בתורה, ו... ואתם מי ששמע אותו הוא אש. אז התחילו להתפעל ממנו, אמרו, וואו, איזה כזה אור, כזה, כזה דיבורים, וברסלב כבר הרבה שנים לא שמענו. הוא שמע שאמרו את הדבר הזה, הוא שמע את הדבר הזה. אני מספר לכם סיפור, שמעתי את זה מפי בעל המעשה, כלומר, אדם שהיה שם, בדבר הזה. שהוא שמע שהתחילו לדבר עליו גדולות ונצורות. איזה צדיק הגיע לברסלב, עובד השם שדורות לא ראינו. אז הוא ישב יום אחד שם, בכולל של ברסלב, אני הייתי שם, זוכר את זה, היום בנו כבר, אבל לפני שלושים שנה זה היה בנוי אחרת. היה אולם התפילה ואולם של שיחות. אז הוא ישב בעולם של השיחות, זה היה מה שמדברים. הרב, ככה עשה, הוריד את הנעליים והרים את הרגל לפנים והתחיל להריח את הגרביים. אמרו, <laughs> הוא יודע לדבר טוב אבל הוא משוגע. <laughs> אחר כך, זה היה הדבר הראשון, אחר כך יום אחד קראו לו לעלות אל התורה, גם כן קצת כיבדו אותו, לעלות אל התורה, הוא עלה לתורה, כי חייבים לעלות לתורה, פשוט הוא ירד על הרצפה והתגלגל עד שהוא הגיע לבימה של התורה. אז אמרו, זהו, זה משוגע, מדובר פה במשוגע, בן אדם נורמלי לא עושה כאלה דברים. אז זה ככה, זה ככה, זה לעשות את הדברים, זה ודאי שאנחנו לא קשורים עם העבודה כזאת, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא יכולים לעשות כזה דבר, אבל על כל פנים לפחות, במינימום של הביזיונות שאנחנו מקבלים, על לפחות שנזכה לשתוק במינימום של הביזיונות. לפני כמה ימים, שבועיים הייתי בבעיה של שלום בית. אז ברוך השם, האישה, אישה מאוד מאוד טובה, מהצדיקות של הדור, מזכה את בעלה כל יום לגן עדן. כל יום היא מכניסה אותו לגן עדן. אז הוא התרגז עליה. אמרתי לו, מה אתה מתרגז עליה? את, אתה לא רואה איזה טובות היא נותנת לך? תגיד לה תודה. אולי אפילו זה, תתפלל עליה, שתמשיך, שיהיה לה כוח, שלה... <laughs> זה, לא, אני אספר סיפור אחרון. זה היה, כשהרב היה בבני ברק, אז הוא פתח את הישיבה בבני ברק. אז היו שמה אה, בחורים, התחילו להתקרב, התחילו להתקרב לישיבה, והייתה איזה חסידות, אנחנו מכירים קצת, הייתה איזה חסידות, שבחורים מהחסידות התחילו לשמוע שיעורים אצל הרב, והשם ירחם, התחילו להתקרב לברסלב. זה היה אז אסון בחסידות הזאת, שהתחילו להתקרב לברסלב. אז היו כמה עסקנים בחסידות הזאת שלא יכלו לסבול את זה. ואמרו זה בעיה, הוא בעייתי הבן אדם הזה, יותר מדי מקרב איזה, זה מוריד אותם לשול תחתיות, עוד הם התפללו שעות, הם יכלו להתבודד, מה נעשה בבחורים? זה, זה יכול להיות שהם יבטלו את העולם הזה, זה לא, אי אפשר ככה, אפשר להמשיך בזה. אז הלכו, והיה ליד הישיבה, לא רחוק, הייתה שכונת רמת עמידר, וברוך השם, היו שם כמה חבר'ה, זה נקרא החבר'ה הטובים, וסחרו בזה, שילמו לשתי חבר'ה מרמת עמידר, ואמרו להם, תשמעו, יש פה יהודי, קוראים לו אליעזר ברלנד, הוא הולך להתבודד בזה, בשדה, זה היה שדה ידוע בצומת מורשה, זה נקרא אור המחיה שם. אז אמרו לו, תראו, בשעה כזאת וכזאת הוא הולך להתבודד שם. אנחנו מבקשים מכם, הנה אנחנו נותנים לכם כסף, תלכו, תלכו, תעשו לו טיפול. לא, אל תפגעו בו, אל תשלחו אותו לבית חולים, אבל כמה סתירות, כמה אגרופים תיתנו לו. בסדר, החבר'ה קיבלו כסף, שני חבר'ה הלכו, הלכו, פגשו את הרב באמת, נתנו לו מכות. באמת נתנו לו מכות, הוא נפל על הרצפה, טוב, הוא נפל על הרצפה, אמרו לו, עד כאן, אמרו להם, עד כאן שילמו להם, לא שילמו להם יותר, הסתובבו והלכו, הרב קם מהרצפה, התחיל לרוץ אחריהם, התחיל לרוץ, וקרא להם, חכו, חכו רגע, אז הם הסתובבו, לא הביאו מה הוא רוצה מהם, אז הוא בא, הוא הוציא כסף, הוא אמר להם, הילה, אני עכשיו אשלם לכם, תבואו מחר, תרביצו לי עוד פעם, ברוך השם, שניהם לומדים בישיבה כבר הרבה שנים, באותו רגע הם קיב ובאמת, למה? לא כל אחד, חוץ מהרב, אי אפשר לעשות כאלה עבודות, אבל מה שבא ממילא, שנדע איך לקבל את זה באהבה. מדוע? מדוע מכיוון שברגע שאדם מקבל ביזיון, עובר עליו איזה צמצום, והוא מקבל את זה באהבה ובשמחה, זה לא יודעת, שם הרבנו מסביר את הדבר הזה, זה ממרק את כל הגוף של האדם, כל הנשמה של האדם. זה כמו שעכשיו מכניסים את האדם עם הנשמה שלו למקווה. למקווה של גוף ונשמה ביחד ופשוט אדם מקבל טהרה זה מנקה את האדם מכל העוונות שלו מכל הפגמים שלו כל שתיקה ושתיקה שאדם עובר. שמעתי לפני הרבה שנים האדמו"ר מפורסוב, הוא דיבר על זה אז אמר נקודה מאוד יפה הוא אמר ברגע שמבזים את האדם אדם רוצה לענות אדם רוצה להגיב עכשיו מצד מה אדם רוצה מיד לענות? שימו לב רק אמרו לנו איזה מילה שלא לפי כבודנו מיד אנחנו יש לנו תשובה מיד מגיבים למה אנחנו מיד מגיבים? כי יש דמים, יש דמים בוערים בתוך האדם, זה נקרא דמים מעכורים בחלל השמאלי של הלב. הדמים האלה, ברגע שמעוררים אותם, הם אש, הם שורפים אותם, זה כואב, זה מאוד מצער את לב האדם, האדם לא יכול לסבול את הצער הזה, מה האדם רוצה לעשות באותו רגע? לקחת את הצער הזה, זה הדמים העכורים, זה האש, להוציא את זה החוצה, לכן עונים מיד, איך ש... שימו לב, כל אחד יבדוק את זה עם עצמו, איך שאומרים לנו איזה מילה שלא לפי כבודנו, מיד אנחנו עולים. הוא עוד לא גומר את המשפט, אנחנו כבר עונים לו. למה? כי אנחנו לא יכולים לסבול את האש הזאת, את הצר הזה, בתוכנו. אז אנחנו הוציאים את זה החוצה. אז אמר לי, האדמו"ר מפוריסוב, אדם שותק. ברגע שאדם שותק, אז מה קורה ברגע שאדם שותק? הוא משאיר את האש בפנים, הוא לא מוציא אותה החוצה. אז האש הזאת נשארת בתוך האדם, והולכת ושורפת את כל היצר הרע שלנו. זה העניין של ישמע ביזיונו אדום ואשתו. אז זה בירור, זה נקרא בירור קליפת בלעם. כי בירור קליפת בלעם זה ההתקשרות עם הצדיקים. ההתבודדות והקבלת ביזיונות, פתאום לאט לאט האדם מתחיל להגיע לנקודה האמיתית שלו, הוא מתחיל לראות איפה הוא נמצא, וצריך לדעת אין מתנה יותר גדולה מזה בעולם, שאדם יודע איפה הוא נמצא, מדוע? מכיוון שכל השמחה והעושר ושלוות הנפש האמיתיים מתחילים להאיר באדם לפי ש... כמה שאדם מכיר את עצמו, לא צריך להיות צדיק כדי שזה יהיה, צריך להיות אמיתי כדי שזה יהיה, הרגע שאדם אמיתי עם עצמו והוא רואה איפה הוא, הוא רואה, כן אני בעל תאווה, אני כעסן, הוא יודע את זה, ואז הוא בעל השם, לא ב, הוא לא נכנס לדיכאון, אלא הוא בעל השם בתפילה, בהתבודדות, הוא אומר לשם, השם אני כזה וכזה, מיד השם נותן לו שמחה, למה? כי הבחינה הזאת זה אמת, אדם אמיתי, ואמת נקרא מידת היושר, מידת היושר, אדם ישר, אדם אמיתי, וכתוב בפסוק הוא לישרי לב שמחה, לישרי לב, זה אדם שהוא ישר בלב, אדם אמיתי, מיד שורה עליו שכינה. שכינה בשמחה, לכן אדם יכול להיות עדיין עם כל המידות הכי לא טובות שבעולם, אבל אם הוא אמיתי הוא יהיה שמח. למה הוא יהיה שמח? השם נותן לו את השמחה הזאת, נותן לו את השמחה ואת העושר. אז זה, זה הבירור של קליפת בלעם, זה בלעם, זה המסך, קליפת בלעם זה המסך בין החיצוניות לפנימיות, שהחיצוניות יכולה להיות כל כך לכאורה צדיקה, קדושה, לא אוכל לעבור פי השם אלוקיי, לעשות קטנה וגדולה, אבל בד בבד בד בבד בפנימיות שלו הוא בעל האתון שלו והוא חושב, והוא חושב שזה, שהוא עדיין נשאר צדיק יסוד עולם הוא לא, כי הוא לא מתבונן בזה. דבר נוסף שרואים בבלעם, לומדים פה יסוד מאוד גדול בבלעם. בלעם, כמו שאמרנו קודם בשם הזוהר בשם המדרשים רש"י מביא את זה הוא היה בעל האתון שלו הוא היה עושה דברים טמאים מאוד היה הזוהר מסביר איזה עבירות הוא היה עושה כדי להתקשר עם הטומאה זה משהו מאוד חריף מאוד יוצא דופן, הוא היה עושה עבירות לא בשביל התאווה, אלא גם העבירות של הברית, לא בשביל התאווה, בשביל להתקשר עם, כוח, עם כוחות טומאה, היה לו כוונות, הוא היה עושה עבירות בנושא הקדושה והברית, והיה לו כוונות מיוחדות איך להתקשר עם התאווה, זה לא סתם ללכת לעשות עבירה, היום סתם הולכים לעשות עבירה, זה לא, בלעם זה לא ככה, בלעם זה מוכין דה גדלות בעבירות, זה הוא, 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 הוא מלמד את העולם כוונות וייחודים בתאוות. רואים עם כל זה כמה שהוא חי במקום כזה והקדוש ברוך הוא איתו, הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, הקדוש ברוך הוא מדריך אותו, אבל יש שלב שהקדוש ברוך הוא כבר עוזב את בלעם, פתאום הוא עוזב את בלעם, ובלעם אומר לבלק, אני יודע שהקדוש ברוך הוא כבר עזב אותי, מה קרה שפתאום הקדוש ברוך הוא, מה עשה בלעם דבר כמו שהוא לא עשה קודם לכן, שהקדוש ברוך הוא פתאום עוזב אותו, וזה חידוש מאוד גדול בדבר הזה. בלעם כל עוד הוא עושה את כל התאוות, כל התאומות של העולם, הקדוש ברוך הוא איתו. ושכנתי איתם בתוך תאומותם. בחינה, זה לא בדיוק אותו דבר, זה בחינה. ברגע שבלעם בא לקלל את עם ישראל, באותו רגע הקדוש ברוך הוא אומר לו, זהו, מכאן ואילך אתה דחוי, לא רוצה אותך. שימו לב, אצל גויים, העניין של הגויים, גויים באמת, מכוח עצמם, הם לא יכולים להתגבר על תאוות, על שיגעונות של העולם הזה. באמת, משמיים גם לא דורשים מהם את זה. אומרים, <אז> לא מנהלים, בסדר, אל <אז> תהיו הכי רואה, הכי רוצחים בעולם אבל המציאות של גוי זה מציאות העולם הזה באמת אין טענה כל כך ואין תביעה כל כך נגד גוי על, על העבודה הזאתי. זה לא עבודה של גויים זה עבודה של עם ישראל לא של גויים אבל מה ההקפדה שהקדוש ברוך הוא מקפיד על הגויים ההקפדה שלו על הגויים זה עד כמה הם עושים צרות לעם ישראל אם יש אומה ששומרת על עם ישראל ודואג או מתחברת עם עם, עם ישראל האומה הזאת תקבל את כל הברכות של העולם, הם יכולים לעשות עבירות, הם יכולים לעשות תומות, כי ברוך הוא אומר אין לי בעיה עם זה איתם, הבעיה שלי איתם זה איך גוי מתייחס לעם ישראל, לכן המבחן של העמים ושל הגויים זה כמה שהם זוכים להתבטל לעם ישראל. לפני ש... שנתיים הייתי במרוקו ושם הנוסעים שם במדינה הזאת זה מי שלא היה שם מומלץ לא לנסוע לשם אם זה אפשרי כן? זה זו מדינה באמת יוצאת מאוד, מאוד יוצאת דופן. זה קודם כל יש שם, כל כמה קילומטר יש שם קבר של צדיק, והקברות צדיקים שם זה גדושה מאוד גדולה, זה מה שכל כמה מטרים שם. אתה נוסע רבע שעה זה קבר של צדיק, עוד קבר של צדיק. מאות של צדיקים נמצאים שם ברחבי מרוקו. אבל מה, יש להם הרבה ברכה בסייעתא דשמיא. מדוע, מה הסיבה? אז כשהיינו שם קצת, יצא לנו לברר, לדבר, ללמוד קצת על, על המציאות שלהם. הסבא של המלך הנוכחי, המלכים שם נקראים חסן, קרא, המלך חסן. הסבא שלו השאיר להם צוואה, הוא אמר להם, אתם רוצים לשמור על המלכות, על המלוכה שלכם ועל המדינה, תראו לכבד את עם ישראל ואת היהודים בכל הכבוד שבעולם. אל, ת, אל תעשו שום דבר אף פעם לעם ישראל. ככה הוא ציווה להם. אבל באמת רואים שיש להם סת ידה שמיא מיוחדת מהבחינה הזאת. הם מאוד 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 מכבדים. היינו במדינה ערבית, באמת, זה לא, הם לא ערבים, במקור שלהם הם לא ערבים. הם, הם היום מוסלמים, לפי ההשקפה שלהם, אבל במקור שלהם זה לא הישמעאלים, זה לא שאר העמים לא ערבים. אבל היינו שם ערבים ממהות אחרת, התפללנו מאוד. אנחנו רגילים ערבי, זה ברברי אחד, רק רוצה לגנוב אותך, להרוג אותך, לקלל אותך. זה, לא רגילים, זה. פתאום רואים ערבים ממהות אחרת, מרגישים שם זה מהות אחרת לגמרי. אז זה הצבא שיש להם, מהמלך. צבא הם דואגים, שאלנו איזה ערבי אחד בדרך, שאלנו איך מגיעים למקום מסוים. אני רוצה להגיד לכם שבארץ אף אחד לא זוכה לכבד את הרב הכי גדול כמו שהוא כיבד אותנו. ממש הלך לפנינו, הלך לפנינו כל הדרך, בכזה התבטלות, כזה פנייה של כבוד עד שהביא אותנו, הראה לנו את המקום. אבל באמת, הם שונים גם במהותם, שונים במהותם. מדוע? יש מדרש, יש מדרש שהרי הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל כשנכנסו לארץ היו שבעה עמים בארץ האמורי והחיבי והחיתי והגרגשי וכן הלאה שבעה עמים ואם נשים לב בסיפורי יהושע בן נון במלחמות של יהושע בן נון מוזכרים שישה עמים יש עם אחד שלא מוזכר בסיפורי המלחמות המים, מי זה העם הזה הגרגשי אומרים חז"ל מה קרה עם הגרגשי למה יהושע בן נון לא נלחם איתם אומרים חז"ל לפני שעם ישראל נכנס לארץ ישראל הם הבינו שעם ישראל זה, זה המקום שלו, זה, הארץ זה פה, והגרגשי עזבו את הארץ ישראל. עזבו את הארץ ישראל לפני שעם ישראל הגיע לארץ. וזה, אומר המדרש, על זה הקדוש ברוך הוא אמר להם, אני אתן לכם מדינה שהכי דומה בטבעה ובאקלים שלה לארץ ישראל. ומה זה המדינה הזאת? מרוקו. אז הם קיבלו את מרוקו, זה הגרגשים, לכן זה עם אחר לגמרי, שם המקור שלהם זה הגרגשים. אז זה בלק, בלק ובילעם. בלעם זה החיצוניות. יש פה נקודה, יש נקודה מאוד שבלעם, בלעם אומר לקדוש ברוך הוא, בפעם הראשונה שמגיעים השליחים של בלק לבלעם, ואומרים לו בוא תקלל את עם ישראל, תקבל הרבה כסף והרבה כבוד, הקדוש ברוך הוא התקלל עליו בלילה ושאל אותו, מי האנשים האלה עמך? לכאורה, פה זה כבר הטעיה. הקדוש ברוך הוא שואל את בלעם מי האנשים, הקדוש ברוך הוא לא יודע מי זה האנשים. אבל זה להיכנס איתו בשיחה. אז מה הוא אומר? ויאמר בלעם אל האלוקים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי. רש"י אומר, מה הכוונה? מה זה בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי? מה הוא רצה להגיד לקדוש ברוך הוא? הוא אומר ככה, זה, אני קורא את רש"י, אף על פי שאיני חשוב בעיניך, חשוב אני בעיני מלכים. בוא תראה כמה כבוד יש לי בעולם הזה. אתה, אני לא חשוב אצלך, אבל ב, ב, בעיני מלכים אני כן חשוב. אז זה כתוב, דבר נפלא מאוד. כל הקליפה של בלעם זה מתחיל מהנקודה הזאת שבלעם אומר לקדוש ברוך הוא אני לא חשוב בעיניך. יהודי, שיודי לא, שאדם, יהודי, לא יודע כמה הוא חשוב אצל הקדוש ברוך הוא יכול קליפת בלעם לקפוץ עליו. וזה יסוד מאוד גדול שאנחנו נדע שהעבודה שלנו, המציאות שלנו פה בעולם הזה יש לה חשיבות גדולה מאוד אצל הקדוש ברוך הוא. זה יצרה, יצרה ששוכן בת, בתוכנו, זה איזה אפיפיור קטן שנמצא במוח השמאלי של המוח, וכל כל, כל, כל הזמן, כל, כל שעה עגולה, הוא בא ואומר לנו עשר דקות תורה. ומה התורה שהוא אומר לנו? את אתה חושב שהקדוש ברוך הוא מסתכל על אחד, אחד כמוך? כמוך? תגיד תודה שהוא לא מבאר אותך מן העולם ושלח אותך לגיהנום. זה שבכלל אתה מסתובב פה, זה עוד זכות מיוחדת. חשיבות? לך יש חשיבות אצל הקדוש ברוך הוא? איזה חשיבות יש לך אצל הקדוש ברוך הוא? אומר רש"י זה קליפת בלעם. זה, זה בלעם נופל לכל התאומות של העולם שהוא לא מאמין שיש לו חשיבות אצל הקדוש ברוך הוא. כדי שיהיה לנו את ההתחברות, את ההתקשרות עם הקדושה חשוב מאוד שאדם ידע, שאדם ידע אני באמת מאוד מאוד חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. לכן בלעם זה כל הנפילות שלו מתחילה הוא לא מאמין שהמעשים שלו בעולם הזה באמת פועלים וחשובים למעלה ורק לעתיד לבוא יראו לנו באמת מה אנחנו עשינו על מה אנחנו נצטער איך יראו לנו משמיים לעתיד לבוא אדם יראה מה המצווה מה המעשה טוב מה מסירות נפש שלו פעלה אז אנחנו מיד נצטער למה לא מסרנו את הנפש ועשינו פי אלף ממה שבאמת עשינו למה מדוע כי בעולם הזה אדם לא רואה את זה הוא לא רואה מה זה פועל אבל אם אדם היה יודע אני עכשיו הולך ללמוד, אני הולך להתבודד, הולך לדבר עם השם. אם אדם היה יודע, אני עולמות, אני הופך עולמות רק בהליכה. מי מנע עפר יעקב? מה זה מי מנע עפר יעקב? אומר, אומר רבי רב נתן, ביכולת לקרוא השחר, הלכה ה', מה זה מי מנע עפר יעקב? מי יכול לראות את גודל המצוות, האור היוצא, ממה, מהפסיעות שאנחנו עושים כשאנחנו הולכים להתבודדות? לא מהתבודדות, רק מהפסיעות שאנחנו עושים בדרך, בדרך להתבודדות. יהודי הולך, הולך לשדה, הולך לבית כנסת, לא, אנחנו לא מדברים על הבית כנסת עצמו, על השכר פסיעות, על הדרך, מי ממנה עפר יעקב. בלעם, נפתחו העיניים שלו, הוא ראה את זה. הוא השתומם מגודל האור הזה, מה פועל בכל דבר יהודי, וזה היצע הרע בא ואומר לנו, טוב, תלך לבית כנסת, תלמד תורה, ת... תשמור שבת, שלא תלך לגיהנום, אבל באמת זה לא כך. זה מתקן כל התחזקות שלנו, כל פעולה שלנו, היא מתקנת עולמות. אילו היינו רואים, אם היינו נותנים לנו שנייה אחת, חצי שנייה, רק לראות מה עושה פעולה פה, שלנו בעולם הזה, מהרגע הזה, עד הרגע שהיינו נפטרים, לא היינו מפסיקים לעבור את הקדוש ברוך הוא במסירות נפש. 24 שעות ביממה. היינו מנמנים עם 10 דקות על היד, כדי להתחדש, 10 דקות היה מספיק, ו-23 שעות, 50 דקות, רק רצים לעשות מצוות, מעשים טובים. למה? כי ברגע שהיינו מבינים, מרגישים, רואים, את כל הפעולות שיהודי עושה בעולם הזה, זה היה נותן לנו כזה כוח, כזה התעוררות, שלא היינו רוצים שנייה אחת לנוח. לא היה לנו, בראש שלנו לא היה שנייה אחת לנוח. אבל זה היצר הרע. זה נקרא האפיפיור, האפיפיור שיושב בצד השמאלי, עמלק האפיפיור שיושב בצד השמאלי, ואומר, טוב, בסדר, אתה חייב לעשות את הדברים האלה, אבל לא בגלל שזה פועל משהו. מי מסתכל עליך בכלל? שלא תקבל גיהנום, אז לך תלמד תורה. בוא נגיד ככה, אל תלך לעשות עבירות, זה ודאי, אם תעשה עבירות ודאי יוריד אותך לגנום. להכניס אותך לגנדון, אולי, זה נראה, ספק, אולי ייתנו לך איזה פינה שם בצד, או איזה בודקה בכניסה לגלדל, ליד הש"ג, ייתנו לך שם איזה בודקה. הכל זה להוריד אותנו, זה הכל לתת לנו דכדוך כזה. זה, זה הבן אומר, זה השקר הכי גדול. את היצע הרע, זה שהוא מפתה אותנו, על זה לא יכולים להעניש אותו. למה? הוא, הוא נברא בשביל זה. על זה שהוא כל כך משקר אותנו שאנחנו לא חשובים אצל הקדוש ברוך הוא, על זה ישחטו אותו. על השקר הזה הקדוש ברוך הוא אמר לו לא אמרתי לך לשקר אותם עד כדי כך. מה אתה למה אתה משגע אותם? כל, כל היום אתה משגע אותם מה אני חשוב? מה, מי אני בכלל? מה אני? לא, זה בלעם זה קליפת בלעם ובלעם אומר לקדוש ברוך הוא היצר, כאילו בטענה אומר לו מי בא אליך? בלג בן ציפור מלך מואב שלח אליי שליחים תראה כמה אני חשוב אצלו ולא כמו אצלך אצלך אני לא חשוב אצלו אני חשוב ברגע שאדם לא יודע שהוא חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, הוא מחפש את הכבוד של העולם הזה. כי אדם צריך להרגיש חשיבות. אם אני לא חשוב אצל הקדוש ברוך הוא אז אני אלך להיות חשוב בעולם הזה. זה שקר, זה השקר, זה, זה השקר של קליפת בילם, של העמלק, של האפיפיור שיושב בתוכנו וכל הזמן רוצה להוריד אותנו, להוריד אותנו שהמעשים שלנו, העניין שלנו בסדר, אתה יהודי, נולדת יהודי בדיעבד, זה באיזשהו, לא יודע, זה משהו קרה בעולמות, בעיבור שלך, איך שהוא הגעת, נהיית יהודי, אבל מי מחשיב אותך, מי, מי מעריך אותך, מי רוצה אותך, זה, כל זה צריך לדעת, זה השקר של היצא הרע. אדם צריך להגיד, לדעת, להגיד לעצמו, לא, אני עושה מצווה, ואדרבה, ועכשיו כל מה שאנחנו עושים זה מסירות נפש. היום ללכת לבית כנסת זה מסירות נפש, זה לא, פעם, פעם בית כנסת זה היה לבוא להתפלל, היום עצם העובדה. כשאדם הולך לבית כנסת זה כבר מסירות נפש, כמה אריות עומדים בדרך. אריות דמיוניים שלא נותנים לאדם, זה גבורות, צמצומים, לא נותנים לאדם להגיע. אז הנקודה הזאת של להכיר את החשיבות שלנו, זה, זה דבר מאוד מאוד גדול הדבר הזה. שנדע, התעוררות, אדם אומר כן אבל אני עדיין לא נקי, נכון אתה לא נקי, באת מאיפה שבאת, עבר על כל אחד מאיתנו מה שעבר. עם כל זה, אדרבה, תדע, דווקא בגלל שיש לך כאלה מניות תנועה אחת שלך, מה היא עושה. לסיום, נזכיר, נספר. לפני שנים הייתי אצל הרב, אצל הרב ברלנד הייתי אצלו, וטוב, הייתה לנו שיחה. תוך כדי שיחה, פתאום הוא שאל אותי שאלה. הוא אומר לי, חוליית מחבלים יוצאת לעשות פיגוע, איך עוצרים אותה? אני ישר בלב, עברה לי מחשבה, לא אמרתי את זה, אבל עברה לי מה, הרב חושב שאני עובד בשב"כ, מאיפה אני יודע איך עוצרים חוליות מחבלים? אז לא, אבל שתקתי, לא אמרתי כלום. אז הרב ככה מחייך. הוא אומר לי, היה איזה, איזה יהודי עמד בשדה, יצא לו איזה דיבור, איזה צעקה אחת מעומק הלב, פתאום הצעקה הזאת, הדיבור הזה, ברא טנקים. בואו, הדמיון של המחבלים, הם רואים טנקים. אז הם רואים טנקים, הם נבהלים, הם חוזרים הביתה הם מפחדים. אז, אז הוא עצר, עצר את הפיגוע. אז הרב שתה כמה שניות, הוא אמר לי, אבל אם הוא יצעק עוד צעקה אחת כזאת, אז יהיה להם תאונת עבודה והם יתפוצצו בדרך. אז זה, זה, זה כפשוטו. זה ממש כפשוטו, אדם עומד בשדה, יש, יוצא לו דיבור אחד מה, מהלב, את כל כדור הארץ הוא יכול לסרב באותו רגע, זה לא, לא לשון גוזמה, ככה הדברים באמת נעשים, הפעולה האמיתית בעולם, כל הש... הדמיון של העולם זה מחשבים, מטוסים, הייטק, חלליות, GPS'ים, Waze, אני נוסע בדרך, פתאום הוויז אומר לי, אתה עוד מעט עומד, עומד להקריא על כיכר, <laughs> יום אחד, הייתי פה באיזה בגרש חניה, שתיים בלילה בחולון, והייתי ברכב עם מישהו, עם GPS, Waze, אז הוא התחיל לנסוע בתוך מגרש חניה, אז פתאום ה אומר לו, עוד חמישים מטר אתה מגיע לכיכר חניה, הכל זה בתוך המגרש חניה. אני אמרתי לו, תגיד, מאיפה הם יודעים את זה? איך זה? מחללית עכשיו אומרים לך שעוד חמישים מטר, מה זה קוסמים, מאיפה הם יודעים שאתה הולך להגיע ל... לכיכר, לכיכר עוד חמישים מטר. איך הוא יודע בשתיים בלילה, בן אדם נמצא במגרש חנייה בחולון, שעוד חמישים מטר יש לו כיכר, ואיפה הם יודעים זה? חשבתי בהתחלה שעושים פה איזה קוסמות, איזה מי יודע איזה כוחות משתמשים בזה, אחר כך הסבירו לי את כל הטכנולוגיה של זה. משת... לא הבנתי את הדבר הזה. אז כל זה, זה מטעה את העולם, זה מבלבל את האדם. אדם חושב, תראה, בכל אופן, טראמפ לקח נשיאות ארצות הברית, זה, זה נשיא רוסיה, אטומים, נושאות מטוסים, כל זה, זה, זה התיאטרון, צריך לדעת, זה תיאטרון, זה מסך, מסך זה, זה נקרא חיצוניות העולם, אנחנו רואים סרט, אבל יש, לסרט יש במאים, יש מי שמקרין אותו, מי מקרין אותו? מי עושה את הסרט הזה? מי מפעיל פה את כל המהלך? איזה, איזה ברסלבר אחד שהלך לשדה ולדבר בקדוש ברוך הוא, הוא מזיז את כל, את כל כדור הארץ, הוא מזיז, כל הסרט, הבמאי של הסרט, זה איזה ברסלבר בשדה הוא מדבר כמה דיבורים מעומק הלב עם הקדוש ברוך הוא, הוא משנה את כל המערכות. פתאום עושה לפוטין איזה שיגעון ועושה דש בעולם, מוריד את דש, מעלה את דש. זה לדעת, זה לא הם. אין להם בכלל מציאות. זה אנחנו בעצם עושים פה את כל הדברים האלה, את כל הפעולות האלה, זה אנחנו עושים. זה זה הבחינה של הבירוש של קליפת בלעם. להאמין איזה כוח הקדוש ברוך הוא נתן לנו להאמין בדבר הזה. לקחת את זה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ללכת להתבודד, תפילות וניגונים, הייתי אצל הרב לפני שבועיים, אז ככה מתוך שמחת הלב אמרתי לרב, הרב, אחרי כל כך הרבה שנים, כל כך שמחים שמתפללים ביחד, כבר ארבעים יום, שלוש תפילות ביום, זה, זה לא היה, זה אף פעם לא היה כזה דבר, שארבעים יום, שלוש תפילות ביום, אז אמרתי לו ככה, מתוך השמחה אמרתי לו הרב, בשם הציבור, אמרתי לו אנחנו כל כך שמחים שמתפללים ביחד, אז הרב אמר לי, שמבריאת העולם לא היו כאלה תפילות. כמה אמר אבל... לי? לא בבית ראשון, לא בבית שני. למה? באים, ברוך השם, נשמות של הדור האחרון. כולם, כל אחד, אחד בא מבייטנאם, אחד בא מתאילנד, אחד בא מזה, כל אחד בא מכל קצוות העולם, ומתפללים שעות ביחד בניגונים, וכזה התעוררות הלב, אז צריך לדעת, זה הופך את כל העולם. התפילות בניגונים, ההתבודדות, התייחסות עם הצדיק. זה מה שבלעם לא האמין שהוא באמת חשוב. הוא לא האמין שהוא פועל משהו. אימא, לא חשוב אצלך. אומר בלעם, אז לפחות אני אהיה חשוב בעולם הזה, אז בלעם מכבד אותי, אני ארוץ אחריו. אז ל להשתחרר מקליפת הכבוד, מהחיפוש של החשיבות בעולם הזה, זה שאדם ידע כמה הוא חשוב אצל הקדוש ברוך הוא.